כמו תמיד, החתול שלי אוהב להיות פה במרכז העניינים. היי חברים, מה שלומכם? שלומי טוב, ומה איתכם? אוקיי, זה מגניב, נכון? יפה, רק עכשיו חשבתי על זה. אוקיי, אז היום הסרטון הולך לדבר על... רגע. מוכר לכם? ברור שמוכר לכם. כל היוטיוב עכשיו מוצף בשלגון הזה, אז כן, גם אני רוצה להשתתף באתגר הפליי. כן, אז כמה פרטים אישיים, קוראים לי אלינה, אני בת 15 ואני מתל אביב, נראה לי זה מספיק, נכון? זהו, אז בואו נלך מימין לשמאל. מימין. טוב, יאללה, התעכבנו מספיק, בואו נפתח. אומייגאד, חשבתי כולם סתם צוחקים. יש איזה ריח ממש טוב, יאללה, ניתן. אוי, גלידה ממש נמסה, אבל ממש לא טוב. נכון, הקודים. אוי, איזה יפה זה. אומייגאד, איזה יפה. אני לא אראה לכם את האתגר, אני רואה אותו. טוב, אז רגע, הופה. אוקיי, אז זו הגלידה. מסטיק. מה אני אגיד לכם? מה שכולם אומרים. הלבן בטעם מסטיק, האדום בפנים, הפליי, מה עשיתי עכשיו? מה זה? הפליי בטעם סורבטות, וכן. טוב, אני לא אחפור לכם עד כמה שזה טעים. הנה הפליי שלחצתם על הסרטון שלי, ועכשיו נמשיך איתו. וואי, אתם יודעים מה זה הטעם הזה? זה הפרילי התות. טוב, סיימתי. ועכשיו, אז קיבלתי את האתגר של ספייסי קראפ. טוב, האתגר שלי הוא עשו אנבוקסינג לתיק שלכם. מה זאת אומרת לתיק שלי? מה זאת אומרת אנבוקסינג לתיק שלי? כאילו להראות מה יש בתוכו? יש בו מלא שטויות שאפילו אני מתביישת להראות לכם. נשבעת. אבל איזה תיק? תיק בית ספר? תיק... בואו נלך לעשות אנבוקסינג לתיק שלי. מוזר, אבל בסדר. טוב, בגלל שאני לא יודעה כזאת של תיקים וכל זה, אז אני אראה לכם את תיק הבית ספר שלי, שגם לא מזמן עשיתי כזה כביסה וזרקתי כל מה שלא צריך. אתם רוצים לשמוע בינתיים סיפור מצחיק? פעם אחת, כל פעם כאילו שאני חוזרת מטיולים, אז אני לקחת איתי מזכרת מהמקום, כאילו. פעם שעברה זה היה אבנים. עכשיו, היה לי כל מיני אבנים שם יפים, זהו, יפים. וגם לקחתי כאילו אבנים יפים, אבני גיר. זהו. עכשיו, שמתי אותם בכיסים. איפה שאמורים להיות הבקבוקי שתייה, כאילו, בקבוק מים. אז שמתי שם אבנים. עכשיו, אמא שלי לא ידעה, וביקשתי ממנה גם שתחבס, כי התיק כזה מלוכלך וזה קיצר. היא חיפשה. עכשיו, היא לא שמה לב לאבנים, ואני שכחתי להזכיר לה את זה, כאילו, שכחתי להגיד לה, יש אבנים בצד. עכשיו, מה זה עשה? שעבר את מכונת כביסה. ווואי, זה מצד אחד מצחיק, מצד שלי זה לא מצחיק, כי נשברה מכונת כביסה, אבל שתבינו, אלינה מביאה אבנים. אז כל פעם שאתם שואלים אותי אם יש לי אבנים בתיק, התשובה היא כן, תבינו, אלינה אוהבת לאסוף אבנים, אלינה אוהבת לקחת מזכרות מהטבע. זהו, מובן, יופי. טוב, אז בגלל שעשיתי ככה סדר לא מזמן, התיק שלי לא כזה מעניין. גם רגע, נסגור אותו. טוב, התיק שלי זה פשוט תיק בית ספר, אוקיי? בכיס הקטן אין לי שום דבר. לפעמים אם אני כותבת משהו, אני פשוט מכניסה את זה לשם וזהו, אז בדרך כלל יש לי שם נייר. פה בתא שלי, בדרך כלל יש לי שם דונדורנט וספרי גוף לאחר השיעור ספורט. הבנתם, נכון? למה? לא צריך להסביר. טוב, אז עכשיו יש לי שם משהו כזה. יש לי משהו כזה. אז זה משהו שצריך להיפטר בצד.
וזהו, אין כלום. נעבור לתא הגדול, הראשי. אז יש לי ככה כל מיני דברים של היום, אם זה... מה זה? מחברת מדעים וספרים ועוד מחברת של... לא הבנתם. מחברת מדעים, 2 ספרים ומחברת באנגלית. מחברת מתמטיקה, למה אני עושה תורניות עם החברה שלי, כאילו מי מביאה כל פעם את הספר, אז זה תורה היה היום. ועוד מחברת, מה היא עושה כאן? מסתבר שאני גם לוקחת מחברות שהן לא רלוונטיות לאותו יום, כן, יוצא, נכון? יוצא מדי פעם. זהו, יש לי קלמר, אותו דבר כמו התיק. בקלמר, מי שלא יודע, ומי שלא ידע, אלינה רבותיי וחבריי, משקפופרית. אז כן, אני משקפופרית כאילו מה זה משקפופרית? אני רואה אתכם, אני רואה את עצמי, אני רואה את העולם, אוקיי? אני פשוט לא רואה טוב מהלוח, אז ככה יש לי משקפיים שהם איתי כבר כמה שנים טובות, אז כל כך מעניין אתכם איך אני נראית עם משקפיים, תראו. אני אחסוך מכם, אני יודעת, זו זוועת עולם. סורי על הטראומה. טוב, יאללה. או, בקלמר, וואו. אף פעם לא נשאר נקי. תראו. נייר, אלוהים ישמור, מי יודע מה זה? איזה התכנון שלי עם חברה. איך החולצות שלנו יראו לטיול השנתי. חולצות וכובעים, כאילו. ככה כמה עיתים, מחק, כזה דבר של השמרדפים האלו, החורים האלו, להגנה כזה שלא יקרה דף. יש לי פה, זה לא שליפים, כתבתי שיעורי בית על נייר קטן, עיפרון, נחזיר הכל, ובתא השני, תראו. כל הקלמר שלי מלא בכאלו, כל מיני דברים כאלו שלא יודע מה הם עושים שם. וואי, זה ממש מצחיק. אלינה, למה לא זרקת? מה את עושה עם זה? מה זה הדבר הזה? מה זה? אין לזה עיפרון, אין לזה שום מטרה, אין לזה תכלית אפילו, אין לזה שימוש. אוקיי חבר'ס, עד כאן והסרטון נגמר. עצוב, נכון? לא נורא, אנחנו נתראה בסרטון הבא. אוהבת מלא ויאללה, ביי!